למד אצלנו בישיבה, והייתי לומד עם חברים, גמרא, מחשבת וזה, בכיף, לומדים, מדברים עם כל הנושאים של הישיבה, אבל שיעורי גמרא, באופן ספציפי, היו משעממים, שמורה עומד מסביר את דף גמרא, זה נורא קל, אני יכול ללמוד את זה לבד, מה אני צריך בשביל זה לשבת בשיעור. אז השנתי כל השיעורים. בסוף קיבלתי 98 בבגרות, זה מה שחשוב. סתם, למדתי גמרא להנאתי הפרטית, וכשהתקרבתי לכיתה י"ב, הנושא של ישיבות, של לימוד תורה, באמת מאוד עניין אותי. היה חשוב לי לבחור ישיבה, שיהיה כיף ללמוד שם, שאני אוהב את הדרך התורנית שלה. ושמעתי הרבה מאבא שלי על הרב יהושע ויצמן, ועל מושג שהפך בהמשך להיות משהו מאוד משמעותי בחיים שלי, שנקרא תורת ארץ ישראל. ובכיתה י"ב הגיעו אלינו לסמינריון שני אברכים צעירים מישיבת מעלות, סליחה, מישיבת נבד קלים, שאחרי זה נחרבה. אחד זה היה הרב אלעזר אהרונסון, שאחרי זה היה ראש ישיבת חולון, אז הוא היה אברך בישיבת נבד קלים, ואיתו הגיע הרב קובי בורנשטיין, שגם הוא היה אז אברך בישיבת נבד קלים, הוא אחרי זה לדעתי עבר דברים, התעסק בעיקר במאבק נגד הגירוש, ואני לא יודע מה קורה איתו היום. והם עשו לנו כשבת סמינריון כזאת, וזה היה שבת רשות, זאת אומרת, כל מי שרוצה נוסע הביתה, אז היה מקובל בישיבה, שזה שבוע שבוע. שבת אחת סוגרים בישיבה, שבת אחת נוסעים הביתה. ככה פחות יותר בנויה כל השנה. וכיוון שהיינו שמיניסטים, אז אמרו לנו שבת הזאת, מי שרוצה נוסע הביתה, רק מי שרוצה להישאר לסמינריון הזה יכול להישאר. נשארנו קבוצה קטנה, ואני חוויתי חוויה רוחנית מאוד מאוד חזקה. הם דיברו דברים בעיניי מאוד עמוקים, מאוד מעניינים, על התורה בארץ ישראל, והתורה בזמן הגאולה, ועל איפה זה פוגש אותנו. וזה מאז, הנושא הזה של תורת ארץ ישראל מאוד עניין אותי. והלכתי באמצע אירועי פורים, הברזתי עם חבר שלי, אבישי מזרחי, שאחרי זה היה רם בישיבה פה, שהוא אישיות מאוד מאוד מיוחדת. גם הוא אני יכול להגיד שהוא רב מיוחד ולא קונבנציונלי. יש מצב. אני לא יודע אם יצא לכם להכיר אותו, אדם מאוד מאוד מיוחד בדרך החשיבה שלו ובשאלות שהוא שואל. אז ביחד נסענו לישיבת מעלות לשבוש. בישיבת מעלות, אני חושב שזה עדיין נכון היום, מאוד משקיעים בשבושים, במיוחד כאלה שרואים שיש להם פוטנציאל. מתלבשים עליהם, מביאים להם את כל הרבנים, את כל האברכים הרציניים, ובעצם חווינו שם ככה שלושה ימים מרוכזים של מפגש עם כמה רבנים מאוד מעניינים, וזה ממש הקסים אותי. והחלטתי שאני הולך לישיבת מעלות. אבל אז הגיעה הצלע השלישית של החברותה שדיבר עליה הרב שייקה מקודם. היו שלושה תלמידים שלמדו בישיבת נתיב מאיר, הרב קוסטינר, הרב שרלו והרב רמה כהן, שהם, ככה הרב שרלו סיפר, היו יושבים במקלט כל היום ולומדים גמרא, וסיימו את השס בתיכון. והרב שרלו, שהיה עד אז רם בישיבת הגולן בחספין, החליט שהוא מקים ישיבת הסדר יחד עם הרב סתיו, שעוד לא היה אז הרב של שוהם, בתהליכים התקבל להיות הרב של שוהם, ביחד עם הרב שי פירון, שאז היה ראש האולפנית בישורון, החליטו שצריך, מרכז הציונות הדתית נמצא בגבעת שמואל בפתח תקווה, ולמה צריכים כולם לצאת ללמוד תורה במקומות רחוקים? מישהו צריך ללמוד תורה בתוך הערים. זו אופנה שכשאני הייתי צעיר התחילה להתפתח, עד אז כל הישיבות היו במקומות רחוקים כמו עותניאל וחספין, ואז התחילו ישיבות כמו ירוחם, דימונה, מצפה רמון, שהאמירה שלהם הייתה, אנחנו בתוך הערים, כולם זה היה בהתחלה בפריפריה. וקריית שמונה, ואז התחיל השלב הבא היה ישיבות בתוך הערים כמו תל אביב, רמת גן, פתח תקווה, שיהיה לימוד תורה בתוך הערים עצמם, שישתלב עם האנשים, שמישהו חזר מהעבודה יהיה איפה ללמוד, שלנוער יהיה איזשהו מענה רוחני, והחליטו להקים ישיבה בפתח תקווה. הוא הגיע אלינו לישיבה, ישיבת כפר אורה לגייס תלמידים, העביר שיחה, אנחנו מאוד התרשמנו, הייתה שבת גיבוש, אנחנו קבוצה מאוד גדולה, ובאלף אלול, בשנת תפשין סמך נונטט, תפשין נונטט, מצאתי את עצמי בישיבת פתח תקווה, באדר גנים, איפה שם יש בית כנסת, נראה לי קוראים למשכן ישראל, בצלנק כזה, על הפינה שם של רחוב מנחם בגין ו... אז היה שם שטח פתוח, ושמו שם
כמה קרוונים, וזה היה בית המדרש שלנו. הגעתי בהתחלה, כמו שאומר רב שייקה, ותקשיבו לי טוב, אין תחליף לשנה של שיעור א', אין תחליף. האש והלט והצמה שאתה מגיע איתם, זה חוויה נדירה שלא תחזור. אני אומר לכם כבר מעכשיו, את שיעור א' חייבים לנצל. זה באמת תחושה, נכון שזה, יש בזה משהו צעיר ובוסרי, וזה לא מה שאחרי זה ממשיך איתך לחיים, אבל זו תקופה שלא תחזור, של חוויות רוחניות מעין עולם הבא. וככה חוויתי את זה. הייתה בעיניי תקופה באמת, תודה רבה לך, אתה מאוד עוזר לי. תקופה מעצבת מאוד. זה היה, קודם כל, זה חוויה מיוחדת, כי זה מחזור מקים. אנחנו היינו השיעור המקים של הישיבה. בישיבה היה רק שיעור א', והיו כמה חבר'ה, קבוצה קטנה של חבר'ה מבוגרים ואברכים, שהגיעו כדי לעבוד בשבילנו דוגמה אישית, תלמידים של הרב סתיו והרב שרלו ממקומותיהם הקודמים, שהגיעו איתם ביחד, קבוצה קטנה, חוויה מאוד מיוחדת של הקמה ושל ראשוניות, ולצד החוויה הזאת, הרגשתי שמשהו חסר לי, שמשהו בישיבה אני לא מספיק מתחבר אליו. הרב שרלו, לא יודע אם אתם יודעים, השקפה שלו היא נחשבת יחסית ליברלית ופלורליסטית, בוודאי הרב שי פירון, למרות שהרב שי פירון הזה היה פחות אחד מהרבנים, הוא היה מגיע מדי פעם, בסדר, הוא היה עסוק במלא מלא פרויקטים, מי שבעיקר לימדו תורה, זה היה הרב שרלו והרב סתיו, שעד היום אני רואה בהם את מוריי ורבותיי. אבל הרגשתי שמשהו חסר לי, משהו בלעת של קדושה ביחס לתורה, שאני לא מקבל אותו מספיק בישיבה. ובאמצע השנה הלכתי, אמרתי, אולי ננסה לחזור לישיבת מעלות, והלכתי לשבוש בישיבת מעלות. אני חייב להגיד קצת בצער, אבל הרגשתי לא נעים שידעו שאני עושה את זה, והלכתי ככה בסתר. לא סיפרתי לאף אחד, ונסתי לישיבת מעלות, והייתי שם כמה ימים, וזהו, הרגשתי סופית שזה המקום שלי. שמה שיש שם, אין לי בישיבת פתח תקווה. אני אנסה ככה לגעת ממש על קצה המזלג, אבל הרב שרלו הוא הרבה יותר איש של שכל והיגיון, והרב ויצמן, שהוא ראש ישיבת מעלות, הוא הרבה הרבה יותר מתעסק בקבלה ובפנימיות ותורת הסוד, והרגשתי, זה נותן לי מענה שהיה חסר לי, והחלטתי שאני עובר לישיבת מעלות. ובאלף אלול של שנת תפשין סמך, עברתי לישיבת מעלות, התחלתי שם את שיעור ב', זה היה תהליך לא קל מבחינה נפשית, כי קודם כל, אתה מגיע למקום חדש, אתה לא מכיר אף אחד בפתח תקווה, הגעתי עם קבוצה גדולה של חבר'ה מהמחזור שלי. הרגשתי בבית מיד, ולמרות שהיו חבר'ה מקומות אחרים, ואתה מתחבר מהר מאוד. ולמעלות הגעתי לבד, היו קצת חבר'ה מכפר רואה, אבל זה חבר'ה שפחות היו הקבוצה שלי, וזה היה שיעור גדול מאוד, ולא הכרתי אף אחד. ובאותו זמן גם אחרי שנה של מחלה, נפטר חברתו שלנו מכפר רואה, אריאל פרנק, היה לנו חבר במחזור שנפטר מסרטן, גילו לזה בסוף שמינית, הוא היה חולה כל שיעור א', היינו נוסעים לבקר אותו מדי פעם, ובתחילת שיעור ב' הוא נפטר, ועם כל המשבר הזה נכנסתי לישיבת מעלות, ומבחינה רוחנית הרגשתי בעננים. הרגשתי שאני מוצא תורה גדולה, עוצמה רוחנית מאוד מאוד גדולה, והיה בשבילי פשוט חוויה בהיבט התורני הרוחני, עוד פעם הייתי יושב על השעות הקטנות של הלילה ולומד וכותב, נהניתי מאוד. ובחודש אדר התגייסנו לצבא, ואת השירות הצבאי בעצם עשיתי ביחד עם אחים מישיבת מעלות, וכשסיימתי את השירות הצבאי, הכרתי את יפה, ועמדנו לפני חתונה, ואז התלבטתי לאן לחזור, ומסיבות של טכניות נגיד. בסדר, יפה למדה בבר אילן, ורצינו לגור באזור מרכז, אז החלטתי שאני חוזר לישיבת פתח תקווה. אז בעצם חזרתי לסיבוב שני, שהוא היה משמעותי הרבה יותר, כי הצבא, וזה עוד משהו שנותן לכם טיפ סתם לחיים, למדתם תורה לפני הצבא, זה מקשים וזה חשוב, חשוב מאוד לדעתי לחזור אחרי הצבא. הצבא עושה משהו לבני אדם, מבגר אותך, הופך אותך במובנים מסוימים לציני ולספקן,
במובנים אחרים לבוגר מעמיק יותר, ואי אפשר להשוות את הלימוד שלפני הצבא ללימוד של אחרי הצבא. זה משהו אחר לגמרי. ומצאת את עצמי חוזר אחרי הצבא לישיבה שעזבתי, לישיבת פתח תקווה. היא קצת השתנתה וזה, אבל הרב שלו נשאר הרב שלו. ודווקא אז קצת יותר התחברתי למסרים שלו ולתורה שלו. הייתי אברך כמה שנים בישיבת פתח תקווה, ואז הלכתי ללמד, חציתי את הקיר מה שנקרא, והייתי רם בישיבה תיכונית שנתיים, ואז עברתי לישיבת הסדר. מפה לשם אני אגיד שאני עד היום, אני חושב שהעולם הרוחני שלי, בנוי על שתי רגליים, על שתי הרגליים האלה. אני רואה היום מורי ורבותיי, אז זה נכון שכשאני צריך להתייעץ בנושאים גם רוחניים, גם הלכתיים, אז הלכתיים אני בדרך כלל לפנה לרב דוד סתיו, ברוחניים אני בדרך כלל לפנה לרב שרלו, אבל אני בקשר מצוין גם עם הרב יהושע ויצמן, שהוא מגיע לפה, הוא שהוא ראשי מעלו. כשהוא מגיע לפה, בלוד יש לו קבוצה גדולה של תלמידים, וגם הבן שלו גר פה, אז הוא מגיע לכם מדי פעם, אז אני נכנס לשיעורים שלו, והבן שלי זה כנראה עבר לו בגנים, כי הוא כבר, היום הוא בכיתה י"א, הוא כבר הלך כמה שבועות עם עצמאית למעלות, והוא החליט שהוא הולך לשם כשהוא יסיים את הישיבה, כי כנראה משהו בזה גם כן, אין מה לעשות, העולם הרוחני שלך, הוא משרה איזה אווירה כלשהי בבית, אז בעיניי אלה נגיד הרבנים של היום שמלווים אותי, ואני מרגיש שבמידה רבה מאוד עיצבו את עולמי הרוחני, כמו שהוא היום, ביחס להרבה מאוד שאלות שקשורות להשקפה ולאקטואליה, והרבה מאוד תפיסות אמוניות והלכתיות, אז הם מקורות ההשראה שלי, ואני מרגיש שהביטוי הזה, נגיד שחיים אומרים מסכת אבות עשה לך רב, הוא מאוד מאוד חשוב, כי הוא משפיע על כל העולם שלך. איך אתה נראה, ואיך נראה את השקפת העולם שלך, ואיך נראה גם חינוך הילדים שלך. זה מאוד משמעותיים רבותיך. זהו, זה הסיפור. יש מסיבה... רב שייקה. אני לא אלמד עכשיו, זה חבר, אתה יודע. רב שייקה, כמה מענה. כמה פעמה, אני יודע, אני נשאר. שמי שישתיק את כולם. ריקה. שייקה, זה הקטע של הגנובים שלך. מה אני אעשה? יואב, דבר יפה, יואב. עד כאן הסיפור הפשוט שלי. היית גם פה? אני אשמח לענות, ואם לא, אז... אז נמשיך הלאה. רגע, הרב, אבל מה עשית? אמרת שהיית גם במרכז הרב, לא? אני? לא. אני לא הייתי במרכז הרב. יש לי... נגיד, תראה, יש לי דוד אחד שהוא היה ראש ישיבת קרם ביבנה, ויש לי דוד אחר שהוא רם במרכז מבתיקי הרמים. זה בעיה, אתה בא ממשפחת רבנים כזאת, ויש לי דוד אחר שהוא מנהל לישיבת הסתר בבית אל היה הרבה שנים. אבל לא, לא הלכתי לישיבות המשפחתיות, נגיד, הקלאסיות, אלא דווקא לישיבות אחרות. הרב, התחלת במעלות, נכון? לא, בשיעור א' למדתי בפתח תקווה אצל הרב שרלו, ועברתי בשיעור ב' למעלות. תזכיר משפחה, אני הולך, אני רוצה רק להגיד עוד איזה משהו קטן, אני זוכר שלפני, שדי החלטתי שאני הולך לאוקניאל, אז היה איזה משהו שאבא שלי זרק איזה הערה צינית כזאת שקשורה לראש ישיבה, ואני זוכר שאמרתי לו, וזה היה לי חשוב מאוד, להגיד, אבא, אני בחרתי ללכת לשם. עכשיו, אם זה ויכוח אידיאולוגי, סבבה, אבל אם כאילו הערה צינית, אז אל תהרוס לי. זאת אומרת, אני רוצה להגיע באמת, בלי שכאילו הדברים מהבית, ברור שאני מגיע מדברים מהבית, אבל שזה לא יפגע באמת ביכולת שלי לקבל, אבא שלי מה זה קיבל את זה, וזה היה לי מאוד שמח, ואז לא שמעתי ממנו כמעט הערות מהסוג הזה, על זה שהרב פרומן משוגע וזה, זה לא מפריע לי, זה בשמחה רבה. אבל על המקום שבאתי ללמוד תורה, ושזה... מאוד עזר לי הבית שקיבלתי והכל, אבל סוג הערות כאלה, זאת אומרת, במקום שאני הולך לקבל ממנו תורה, אני מבקש בלי הערות ציניות על זה. זהו. לרב שרלו, לרב סתיו, יש היום גם ישיבת הסדר משלם, או שהרב סתיו
תעבור רק הרב ירשום ו... הרב שרלו, כן. הרב שרלו הוא עדיין ראש ישיבה, הישיבה שלהם עברה כמה גלגולים, היום היא נמצאת בדרום תל אביב, כי בתפיסה הוא עדיין התורה מחוברת לקהילה, זה עדיין משהו שאצלו מאוד חזק. הרב סתיו לא, הרב סתיו עזב את הישיבה לפני כמה שנים, והיום הוא רק הרב של שואם ושל צוהר, ומנהל הרבה מאוד פרויקטים, הוא גם התמודד לרבנות הראשית, ולצערי הרב, לא זכה, לא שאלה זה הרבה סיכוי, אבל אני חושב שזה היה עושה הרבה טוב למדינת ישראל, אם הוא היה הרב הראשי. זהו, מה עוד נספר? כל הכבוד, חזק מאוד. כל הכבוד, ממש. הרב, איך מחולק בישיבות הלימוד? כאילו רוב היום גמרא, חלק אמונה, מה למה? תלוי, מה... ברוב הישיבות, רוב היום, תסגור את זה כמו שצריך, חזק עד הסוף. טוב, כתראה. ברוב הישיבות, זה כן, לימוד גמרא, זה... המרכז של היום ורוב היום. לומדים עוד הרבה מאוד דברים, סדר היום ארוך ומנוצל, אבל גמרא זה מקצוע הלימוד העיקרי. בסדר? אני חושב שברוב הישיבות הם משקיעים המון באמונה, בשיעורי אמונה, בלימודי אמונה, יש ארסנל של רבנים היום בציונות הדתית, שבאמונה ותנ"ך מהטובים בעולם. בסדר? אני לא אגזים שאני אומר את זה. ועדיין, רוב היום מוקדש ללימוד גמרא. סדר בוקר וסדר צהריים ללימוד גמרא, סדר ערב זה משתנה, בחלק מהישיבות תוקיות, בחלק מהישיבות אמונה, תלוי גם התלמידים. אבל עדיין אני חושב שבכמעט כל הישיבות, הדבר המרכזי והעיקרי זה לימוד הגמרא. הרב גלר, אתה רוצה לספר את הסיפור שסיפרת לנו אתמול? על התלמיד שלך ועל לימוד הגמרא? על השטק, הרב גלר. הרב גלר איתנו? כן, כן, לגמרי. אתה אולי תספר את הסיפור שסיפרת לנו אתמול על התלמיד שלך ומה שהוא אמר לך על לימוד גמרא. אז בואו אני אתחיל רק, אתם, יש פה יותר מדי שקט, אני לא רגיל ככה, אני לא מוכן, תשאלו, תתערבו. תלמידים, זה שאנחנו בזום, זה לא מקום להרצאה פרונטלית כזאת. אני אספר את הסיפור שלי, אף פעם לא חייתי לספר את זה ככה. אני לא חיפשתי תורת ארץ ישראל, כמו הרב ידידיה, לא באתי ממשפחת רבנים, אני מכיר את שייקה מקרוב, אנחנו סוג של משפחה. אבא שלי חוזר בתשובה בכלל, זאת אומרת, זה לא היה בשיח, גם למדתי בישיבה תיכונית את פח, לא באיזה כפר הרואה, לא... עשינו 40 דף גמרא עם תוספות וזה, אבל... לא זוכר את עצמי לומד איזה תורה לשמה בתיכון, ולא היה חבורות שושבות בספרייה, ו... זה לא היה שם, את האמת ש... כשסיימתי ישיבה תיכונית, אז זה היה נראה לי ש... זה לא כזה. השאלה שלי אף פעם לא הייתה אם להיות דתי או לא דתי. זה קיבלתי מהבית, דתי זה בכל מקרה, אבל ללמוד תורה זה נראה לי משעמם, כאילו, לא קורה שם יותר מדי, זה מה שהפגישו אותי איתו בישיבה התיכונית, ממש לא עניין אותי, מה כן, בשונה ממה שקורה אצלכם, אמרתי אצלנו, בזמני גם אצל הרב ידידיה ושייקה, בטח הרב שייקה, כבר ביהודה א' היה שבועיים של שבוש, ואחרי זה ביהודה ב' לפחות שבועיים. שבוש זה לא כמו אצלכם יומיים, שעתיים, שבוש, זה שבוע שלם, אתה הולך לאן שאתה רוצה, ואז ביהודה א', הזמנו את השבושים לפי פה שהיה שלג, היה שלג בקשת, במכינה בקשת, הלכנו למכינה בקשת, היה בירושלים, אז הייתי במרכז, ככה, בכלל לא היה קשור, לא הלכתי לשבוש, אני לא מציע את זה לכם, כי אני חושב שזה רעיון טוב, אני אספר את הסיפור חיים שלי עכשיו. הלכנו לשבוש בכלל לא לבדוק לא תורת ארץ ישראל, ולא לראות רבנים, ולא לשמוע שיעורים, זה היה בסך הכל איפה יש שלג בשבוע הקרוב, וגם היה בגרות בי"א לפי"ב, ובשבוש הזה היינו צריכים לסיים את כל החומר שלא למדנו כל השנה, זה הכל. אז ככה התגלגלתי, הייתי במרכז הזה כמה ימים, לא קשור לעולם הרוחני של המקום, בתורני, כלום, נתקו.
סתם, תחשבו על שבועיים נופש, הולך עם חברים שלך, קבענו מלא חבר'ה בירושלים, יש כמה ישיבות של בירושלים, היה זכל אליהו, של הרב פוצ'קו, שהם כוכב יעקב, הייתה בתוך ירושלים, הייתה קבוצה שם, הייתה קבוצה בכותל, הייתה קבוצה במרכז, וכל יום היינו נפגשים בעיר, וזה היה שבוע שלנו, זה היה ביהוד א', ואז ביהוד ב', טוב, מה אני עושה שנה הבאה, שנה הבאה, וואלה, לא דעתי, ואז התחילו המכינות, נגיד באלי, אני שיעור ה', מחזור ה', אחי היה מחזור ג', זה נראה מה זה קוסם, אז עולם המכינות, לא כמו היום, זה השתנה, אבל בעיקר אלי, עצמון, הקשת, זה מה שהיה, ומי שהיה שם היה גבר גבר, כולם על שייטת וזה, אומר, וואלה, בוא נלך למכינה עוד פעם, לא כזה קשור לי, אם אני אהיה דתי או לא דתי, דתי אני אהיה בכל מקרה, לא משנה איזה תיק, המכינות כל היום עושים הדתיים, כולם שרירים, כולם יום סיירות, יום קיצוצים, עניין לחברים מהישיבות, מהעזרים, וואלה, לא היה רלוונטי לי בחיים שלי, לא עזר, בטח לא ישיבה, מה אני אעשה שם, כל היום נשאת בספר, זה לא מעניין, זה לא נותן כלום, זה לא בונה כלום, לא מיינתי אפילו, לא, מחוסר היכרות אפילו, לא היה בלקסיקון בכלל. ואח שלי, הוא, כשניתי ב-י"ב, אז הוא היה בשיעור ב' באלי, נתחיל שם השנה א', הוא ב' נתפס שם, והוא כן היה מחזיר הביתה את הדיבור הזה של פתאום, לא הכרתי מהבית לפני ספר אורות, ומאמר הזור, ולמה יש חילון, לכלי שני, אתה מתחיל להבין שאם אתה הולך לשם, וואלה, יכול להיות שגם תקבל את זה. טוב, עכשיו אני לא רוצה להראות פה לאף אחד, אם הוא רוצה לבדוק אפילו באלי, אני גם מאוד בורר את המילים שלי, אני מוריד את מפלס הלהבות עכשיו, כי יש פה תלמידים, מה שנקרא, אבל אני החלטתי, וואלה, אני הולך לאלי, אז זה בדיוק יסתדר עם איזופת שלגים בקשת. נוסעתי עם כמה חברים לקשת, פעם שנייה כבר, כי היה שלג עוד פעם, וחזרנו בטרמפים לאלי ואחרנו ביום. איך שאני מגיע למכינה שם באלי, שיעור של הרב סדן. אני נכנס לשיעור של הרב, המחווה זה, שיעור של הרב סדן זה לא שיעור 45 דקות. הרב סדן זה מתחיל בשעה, נגמר שעתיים, אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר. זה לא שיעור בישיבה שיש טלטול. באמצע השיעור שלו אני נרדם, אמרתי מה אני עושה עכשיו, הולך לחדר של אחי, נכנס למיטה, יושב, לא עובר עוד כמה דקות, לא יודע מה, מהירים אותי. כמו שאני לא מכיר אותו, זה אחרי שבושים או משהו, לא יודע איך הוא הגיע אליי לחדר, למיטה של אחי, מהיר אותי, הרב סדן קורא לך. וואלה, בטח הוא רוצה להביא לי מדליה, להצטיינות, לא יודע מה הוא רוצה את זה. כן, מה, מגיע לרב, מה, אני משפשף את העיניים ככה, קמתי מהשינה, מהדרך, באנו בטרמפי מטורף, מקשת עד לאלי, מחור לחור, חצי יום נסענו. אומר לי, תקשיב, אתה באת לפה לשחק, אתה באת זה, פה באים לרציניות, מה אתה יושן, איפה היית בשיעור שלי? באתי מטרמפי, אמרתי לו את האמת. אמרתי, טוב, זה לא מתאים, תיסע הביתה, זה לא יכול להיות. אני הייתי בהלם של החיים, קודם כל אח שלי פה, שנה ב', חשבתי שאפשר לדבר כמו בני אדם. עשה לי מזר, ואז נלחמתי, אמרתי, אין, אני פה וזה, דיברתי איתו. אמרתי, טוב, תישאר פה לרעיון, אבל מהתנועת גוף שלו ומהסון של הזלזול של הדברים, הבנתי כבר שהוא כנראה לא יקבל אותי. באחת בלילה, אמיתי, אחת, אחת וחצי, הוא והרבי גלשים מולי, הרבי גלש כאן נחמד, ניסה לעזור לי מה להגיד כדי לרצות את הרב אלי, שני מולי, אני מדבר, עונה מדבר, אחרי זה שבועיים מקבל תשובה שלילי. אמרתי לכם, בכלל לא קשור ללימוד תורה, לזה, סתם אמרתי, אני צריך מכינה, כי זה מחפשה טובה לצבא, כל מיני חלומות שהיה לי וזה, זה יעשה טוב לבוא למכינה. באתי לראש שיבה שלי, אמרתי לו, תקשיב, קיבלתי תשובה שלילית מאלי, תדאג שזה, תעזור לי משהו. בוא אני טוב, נראה מה נעשה, אמרתי לאבא שלי, אבא תקשיב, דבר עם הראש שיבה, אבא שלי היה מורה בתוך הישיבה שלמדתי בה, אבא שלי דיבר עם הראש שיבה, שהתקשר לרב סדן, שעשה לי הזדמנות שנייה. הוא קרא לי להזדמנות שנייה, נסעתי הפעם פייט, ואז קיבלתי מכתב שאני בסטנד ביי, אמרתי לאבא שלי, תקשיב, עכשיו אני לא רוצה להיות שם. אומר לי, מה אתה, שגעת את כל המערכת, חייתנו, מה אתה, לא קיבלו אותך, עכשיו כן קיבלו אותך, מה אתה, ילד קטן? אומר לי, אמרתי, לא תקשיב, לא יודע, לא... כל השיח הזה, כל הזה, לא יודע, אני לא... לא נראה לי, לא יודע, לא ידעתי להסביר. ואז התחלתי לחפש בזה, בדיוק הרב רונסקי, זכרו לברכה.
ראש ישיבת איתמר שנפטר מסרטן לפני כמה שנים, היה רב בעצרת כהנים, והוא החליט להקים עוד מכינה, וככה הגעתי למכינה של עצרת כהנים. היא הייתה אמורה להיות מכינה כמו כל המכינות, היינו 12 תלמידים, הייתי במחסור הראשון, והיה מדסים, והיה זה, מה היה שם שאין במכינות אחרות, וזה כמה מטרים מהישיבה, וזה בהתעלה של הישיבה. אז אחרי חודשיים, שלושה, שהבנתי את הסדרי, נפתחו לי העיניים, מה שנקרא, עשיתי מבחנים, ועברתי לישיבה לעצרת כהנים, ושם עשיתי מסלול לא של צבא ולא של עזר, מסלול של עצמי, הייתי שנתיים וחצי בישיבה, שלוש שנים בצבא, ואחרי זאת שנתיים וחצי בישיבה. בהקשר שלכם, אני מאוד אשמח לשאלות, לדיבור, ולא רק שאני אדבר, בלי להגיד משהו לעומת הרב ידידיה או הרב שייקה, לא קשור לאחרים, אבל במקום שממנו אני באתי, שלא חיפשתי דווקא תורה, ארץ ישראל ואיזה שיעורים יש ואיזה זה, אני שבאתי מבית ומתחילת עולם שאומרת, אוקיי, אני יש לי פה רמים בישיבה התיכונית, יש פה ראש ישיבה, בישיבה התיכונית, מה יש לו שאין לי? התשובה שלי הייתה גמרה, זה מה שהוא יודע ואני לא כל כך יודע, בניגוד לשייקה, במבחן בגמרה קיבלתי קרוב ל-100, לא זוכר שזה היה איזה משהו, כשהיה מבחן בעל פה, אולי סגרו גם את הציונים לפני עם הבוחן בעל פה, אני לא יודע, אבל קיבלתי קרוב ל-100, זה היה מבחנים, מבחני בגרות שאהבתי דווקא, והיה לי בעיה עם המקצוע, אתם לימדו אותנו ברמה די פשוטה, זה היה סבבה, היה עשינו 5 שעות בגמרה. רבי, זה עוד רגע יצא, לחדש את הזום מחדש. עוד כמה שתת זה נעצר. אוקיי. אבל לא עניין גמרה. לא עניין גמרה, באמת לא עניין גמרה, כי זה באמת לא מעניין נער מתבגר, נראה לי. אלא אם כן תעשה דוס כזה, בן של רב, לא יודע מה. כאן יש עמד גדולה שכבר בגיל שעיר מגילה מבוגרים מבינים. מה כן עניין אותי? האם לרב הזה יש משהו,